לא יכול להיות מצב, בוא נתחיל מהסוף, שהאחים שלנו, החיילים האהובים, כולל הבן שלי, הצנחן 202, חיים שלי בלב, הם עושים הכל, והם האהבה הכי גדולה שלי בלב, באמת, אני יודעת שהחיילים שלנו זה האור והתקווה והחיים בעצמם. אבל אי אפשר להתעלם ממדיניות. כשאנחנו רואים את חווארה, פעם אחר פעם, את תושבי צפון שומרון מופקרים, שאף אחד בכלל לא מתייחס לנושא, זה מדיניות שהממשלה מכילה. וזה מצב שבו אנחנו נמצאים פה כבר שנים. ואותו דבר אנחנו רואים לגבי הפקרת מתיישבים. תקשיב, כשאומר לי בן אדם, יש לנו בית שמסכן את התושבים פה, שהוא בנייה בלתי חוקית, ואנחנו ביקשנו מצהל 1,000 פעם לטפל בו, ולא טיפלו. אתה יודע מתי טיפלו? כששמנו דגל ישראל. יום למחרת, לא היה בית. זה מדיניות. אני אגיד לך משהו לא ש... יכולה לשאת את זה. אני אגיד לך משהו שאנחנו לא אוהבים לשמוע. אבל הבטיחו ממשלת ימין על מלא, עם כל הכבוד לרפורמה. אז הנה, בוא אני אגיד לך ש... עם כל הכבוד לרפורמה, תקשיב. שנייה. יש לנו שר ביטחון לאומי כזה, ויש לנו שר במשרד הביטחון ששמו סמוטריץ', שכחנו שהוא שר במשרד הביטחון, שנועד לטפל בדיוק בעניינים הללו. אני רוצה להגיד, לא מאמינה בזה. גם על זה יש לנו ויכוח כבר הרבה מאוד זמן, שי. אין לי שום תלונות לצה"ל. שום תלונה, אין לי מילה אחת רע לומר מי הרמטכ"ל ודרומה, אין לומר מילה על אף אחד. אבל כשיושבת פה פרופסור טליה אורן ואומרת לך, אין אפשרות ליישם מדיניות, אין. דנה, אי אפשר כל הזמן ללכת ליועמ"שית. הרי היינו בשלטון. זה לא רק היועמ"שית, זה גם בג"ץ, עם זרוע ארוכה, כמובן. הליכוד היה בשלטון מ-25 שנים האחרונות, ותמיד שמאל, אתה מקבל מרכז פושר כל הזמן, לא השתנה כלום. אז נשאל את עצמנו מי הם נציגי הציבור, שהימין שולח. לא, אז תשאל את עצמך מי באמת מנהל את המדינה, כולל עכשיו כשאנחנו בממשלת ימין מלא מלא. אני באמת חושבת ככה. אם שר הביטחון מתווה מדיניות לאלופים, ואמיר אביבי ישב בחדרים יותר בכירים ממך וממני, גם לא נשב בחדרים האלה, נכון שאם שר הביטחון מתווה מדיניות, אני באמת חושבת שהם אימפוטנטים, סליחה, הם לא באמת יכולים לבצע מדיניות. אמיר, כששר הביטחון מתווה מדיניות, סליחה, אלוף בשטח מבצע אותה. אגב, שר הביטחון שלנו, בוא נזכיר שהוא היה הראשון להתפטר כשביבי נסע לאיטליה. זה עובד מהשטח. זה מה שאני אומר, הבעיה דרג המדיני, לא הצבא. אני מדבר על הדרג המדיני, מדיניות. קודם כל, הצבא והשב"כ והמשטרה... הם כפופים לדרג מדיני, אמיר. אנחנו חייבים להגיד את האמת. דרך אגב, הם פועלים יום ולילה לסכל טרור. אז אל תתלוננו אליהם. לא אליהם, אני הקדמתי ואמרתי שזה עניין של מדיניות. דנה, הצבא עושה הכל להביא ביטחון. עכשיו, אפשר ביריעה של כמות הכוחות שהוא מפעיל וזה, כן, לבוא... ואני, דרך אגב, העברתי ביקורת על ההתנהלות בחווארה מבחינה מבצעית. לא ממקום של לבוא להגיד, האלוף לא רוצה לדאוג או משהו כזה, חס ושלום. לא, ממקום של, חבר'ה, תסתכלו על הערכת המצב שלכם. תסתכל מה קורה עם חיזבאללה בצפון. זה מדיניות לאורך כל אתם. שרשרת כן. המדרג המדיני. אז בואו אני אסביר לך רגע את המושג הזה, הכלה. בסדר? האסטרטגיה הכוללת של מדינת ישראל היא לדחות מלחמות. אוקיי? Mm-hmm. Okay? אתה בעדה, אגב, מה אתה חושב הכוללת, על האסטרטגיה הזו כאיש צבא? האסטרטגיה הכוללת, אז אני אגיד לך את התמונה הגדולה, בסדר? תראי, אנחנו, תסתכלי מה היה ב-15 שנים האחרונות. מדינת ישראל פורחת, מתעצמת, כלכלית, הגענו לתל"ג לנפש ל-$55,000, יותר מכל מדינה אירופאית כמעט, חוץ מזה אולי שתי מדינות בצפון אירופה, הייטק, כלכלה, תיירות, כל העניינים האלה. במקביל, תסתכלי מה קורה במזרח התיכון, הוא בקריסה. לבנון לא מתפקדת כמדינה, עיראק לא קיימת, תימן, לוב. זאת אומרת, מי שתומך בגישה של לא לפוצץ את זה וללכת למלחמה גדולה, אלא לפעול בלי לדרדר את המצב למלחמה, הוא יגיד לך, תראי, זה עובד. בסדר? בינתיים מתחמשת לך חיזבאללה, בינתיים השיחה סכנות גדלות, והמלחמה הבאה כבר לא תהיה כמו קודם. זה אסטרטגיה בן גוריוניסטית שמהיום הראשון של המדינה... אתה ביטחוניסט, אתה בעדה? אני חושב שכל עוד אפשר לדחות מלחמות זה נכון, יש רגעים מסוימים שצריך הכרעה. סיפור האוהל עכשיו, אתה חושב שמטפלים בו נכון? זה טעות חמורה שהייתה צריכה להיפטר ברמת המ"פ, דרך אגב. אבל זה לא רק האוהל, זה כל הזמן ככה. יש דברים שהיה צריך לטפל בהם ברמת הזה. דרך אגב, הסיפור של האוהל הוא רק מקרב מלחמה, הוא לא מרחיק מלחמה. כי כשאתה שוחק את ההרתעה שלך ואתה נותן ביטחון לצד השני, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, זה לא מרחיק מלחמה. מדיניות, מדיניות, מדיניות. בחיים לא אדבר על החיילים שלנו, כולל כל הדרגים הפיקודיים. אני מדברת על מדיניות שצה"ל משתית, והחיילים שלנו הם עומדים חסרי אונים מול המצב הזה. רק צריך לומר שביהודה ושומרון אין מדיניות כזאת. ביהודה ושומרון המדיניות היא חופש פעולה. תגיד לי, אם יש מבנה שמבקשים לפנות אותו כי הוא מסכן ביטחונית את התושבים ויוצאים משם יריות ומפגעים, ולא מטפלים במבנה הזה, והדרך היחידה שמטפלים בו, כי שמים דגל ישראל,
אז סוף סוף מישהו מפנה את המבנה? אני חייב להגיד לך שאני חושב שיש הרבה מה לשפר באופן שבו מדינת ישראל ומערכת הביטחון מטפלת בבנייה בלתי חוקית. דרך אגב, לא רק ביהודה ושומרון, גם בנגב וגם בגליל. וגם ההולך בכפר נחלין מולי. באמת, זה דיון, אתה יודע, אפשר להמשיך אותו עוד הרבה זמן.